חנוכיה בחלון. כתבה ריקי זקן. חנוכיה בחלון מחייכת אל כל עובר ושב, והאור עולה ועולה ומתגלה. אור על הפנים, צללית על הקיר, חג החנוכה, בעלי העיר. וסביבון רוקד, ליד חנוכיה. חנוכיה בחלון מחייכת אל כל עובר ושב, וסביבון סב סב. סוב סוב סובב הסביבון, והאור עולה ועולה ומתגלה. חנוכיה בחלון מונחת, וליד חנוכיה צלחת, ולביבה מתוגנת לכל אורח ואורחת. והאור עולה עולה ומתגלה. אור על הפנים, צללית על הקיר, חג החנוכה, בעלי העיר.